אז שלום לכם רבותיי, אנחנו נעשה בעזרת השם שיעור על ט"ו בשבט בעולם החסידות. עכשיו האמת שבאיזשהו מקום ט"ו בשבט בחסידות הוא היה מאוד מאוד עולם כביכול וירטואלי, כי הם לא חיו בארץ. זאת אומרת, העולם החסידי הוא לא גר בארץ, הוא היה בעיקר בחוץ לארץ, ולכאורה ט"ו בשבט לכאורה זה קיבל גוון יותר, נקרא לזה רעיוני, פחות איך אומרים, פחות מעשי. אבל אני חושב שזה גם מה שנקרא צד שצריך ללמוד. אז קודם כל רבותיי, אנחנו מה שנקרא נתחיל בשאלה. קודם כל בפשט רבותיי, ט"ו בשבט זה ראש השנה לאילנות. זאת אומרת בהלכה הכוונה שאילן שחנת קודם ט"ו בשבט הוא שנה, הוא שייך לשנה הקודמת. דוגמה, נגיד אילן שהוא חנת שנה שעברה, נכון? אז הוא קשור מה שנקרא נגיד לשנת שמיטה, ואם הוא יש חנות אחרי ט"ו בשבט, מה? הוא כבר קשור מה? לשנה, כן, לשנה הראשונה, שזה שנת מעשר שני, כן? זאת אומרת, בעצם החלוקה בין שמיטה, מעשר שני ומעשר שני, היא קשורה לט"ו בשבט. יפה. עכשיו, ולמה זה ככה, רבותיי? כי באמת אנחנו אומרים שבט"ו בשבט עלה שרף באילנות. מה הכוונה עלה שרף באילנות? זאת אומרת, רוב מימות השנה ירדו עד ט"ו בשבט, בעצם האילן קיבל, אפשר לומר, את המרכז, של מה? את המרכז, שלום נחום. האילן קיבל את המרכז של מה? את המרכז של הכוח שלו. זאת אומרת, אם אדם עכשיו ילך לאילן, אז הוא יגלה כמה שרף, כמה אנרגיה, מה יש? יש באילן, האילן צובר מים, הופך את זה מה שנקרא לאנרגיה, ואז עם הזמן הוא יהפוך את זה מה שנקרא לפרחים ולעלים, פרחים, אז מה? ואז ברור. טוב, עד כאן טוב ויפה. איך אומרים, אבל מה זה קשור אליי? אנחנו תמיד אומרים שכל דבר נדרש בסוד עשן, עולם, שנה, נפש, נכון? ככה אומר הבעל שם טוב, כל דבר ייראה בעשן, נכון? מה קורה בעשן? עולם, שנה, נפש. או זה נקרא גם בקבלה, זה נקרא בסוד, שימו לב, עולמות, נשמות, אלוקות. זאת אומרת, כל דבר שיש בעולם, יש לו רובד גולמי, רובד פנימי ורובד אלוהי, כן? ולכן הוא חייב להיות באיזה רובד כללי. כן? זאת אומרת, כיוון שיש כאן משהו שהוא חג, ולכן אנחנו לא אומרים בו תחנון, אז לא ייתכן, זה רק קשור, מה רק קשור לאילן. האילן הוא רק ביטוי של מה שנקרא, הוא כמו הכלי שמקבל מה? את האור הזה. ואם אתה, כן, לומד את התורה בצורה פנימית, אז יש לה מה שנקרא, כן, לכל דבר יש לו ביטוי בעולם, במקום, בזמן, בשנה, וגם בכל נפש ונפש. אז גם אליך יש מה, יש גם צד של ט"ו בשבט, וחז"ל אמרו לנו גם שכי אדם הוא עץ השדה, לכן נגיד גם בהלכה, אנחנו מאוד מקפידים לא לכרות אילנות מאכל, מאוד מקפידים בהלכה, לא להקפיד אילנות מאכל, כן, אלא אם כן אדם צריך מה שנקרא, נגיד, לבנות, ואז גם רק על ידי גוי, מה, ורק גם לנטוע את זה, מה, במקום אחר, אבל יש גם משהו הרבה יותר עמוק, כי אם אנחנו מבינים הרבה יותר שכל דבר הוא נדרש בסוד, שימו לב, עולמות, נשמות, אלוקות, דהיינו, שימו לב, עולמות זה העולם המוגבל שמקבל את האור האלוקי. הנשמות, העולם המוגבל מקבל את האור האלוקי דרך נשמות ישראל, וזה בא מעולמו של הבורא, שמה זה נקרא? שזה נקרא, כן, אינסוף. אז ממלא המציאות של ט"ו בשבט, מה היא שייכת? שייכת לכל ההוויה. המושג הזה של עולמות, כן, נשמות ואלוקות, הוא מושג מאוד עמוק בחסידות, מופיע, אם אתם מכירים, באיגרת הבעל שם טוב, כן, באיגרת שהוא כתב, כן, לגיסו הרב גרשון מקיטוב, רבה של חברון, מופיע הרבה ברמי מקומרנה בספרו נתיב מצוותיך, שכל דבר בעולם, כל מילה, כל מציאות, יש לה עולם, כבר יש לה ביטוי, נכון? יש לה, לביטוי הזה, כמו גוף, נשמה ואין סוף, אז כל דבר בעולם, הן אם זה פרי, הן אם זה מילה, הן אם משפט שאתה שומע, כל מציאות בעולם, יש לה עולם, כבר נאמה איזה מציאות, מה? מוגבלת, בתוכה מה יש? אור, נשמה, שם איפה זה בא? זה בא מאינסוף, כן, זה נקרא אלוקות, כן, נשמות, עולמות, עולמות, נשמות, אלוקות, כן, מי שלמד קצת שפה חסידות, זה נקרא מה שנקרא, כן, יבוק, כן, יחוד ברכה קדושה, ובכמה, לא להיכנס עכשיו מה שנקרא, בנושא הזה, מה? הנשמה היא כמו אור שיש מהאלוקות, היא לא בורא, היא כמו קרן,
שיש מהבורא, אבל זה לא מה שנקרא, זה לא שהבורא יתפצל עכשיו ל-60 ריבון נשמות. אתה מבין? זה לא כאילו עכשיו תקהר, תפצל אותו עכשיו ל-200 אלף אבנים, כן, ואז 200 אלף יהודים הופכים להיות בורא. תמיד נברא ישר, נברא ובורא מה ישר? בורא. הנברא הוא חלק לא כמה ממעל. עכשיו ברור מכיר, אני עכשיו לא רוצה להיכנס למושג הזה של, של עולמות נשמות אלוקות, זה אפשר לעשות שיעור בפני עצמו מאוד עמוק על, אבל מה שניסיתי להגיד זה שאם יש מציאות בטבע שיש בחג, אז היא קשורה גם לאיזה עולם? לעולם הרבה יותר רחב. שימו לב את השאלה הזו, שואל רבותיי, כן, השם משמואל, כן, בספרו, השם משמואל, הרבי מסוכותשו. שימו לב, כן, יש שני צדדים. נתחיל, כך, יש שני צדדים, נתחיל ברבי מסוכותשו, ואז נעבור לרבי נתן מברס. שימו לב, נתחיל רבותיי ברבי מסוכותשו, כדי להבין מה זה ט"ו בשבט, הוא היה רבותיי תלמידו וחתנו של הרבי מקוצק, כן, אולי כולכם מכירים את ספרו אגליטל, או אבני נזר, מה? זה הוא כתב את זה, הוא היה אדמור גדול, היה גם למדן גדול, כן, מאוד מוכר בעולם הישיבות, הוא היה גם אדמור גדול, הרבי מסוכותשוב, כן, היה חתן ותלמיד של הרבי מקוצק. אז בואו נראה מה הוא כותב, ועכשיו נעבור מה שנקרא לט"ו בשבט, שימו לב, נעבור, נעזוב את האילן, נעבור לזמן. אמרנו, עשן, עולם, שנה, מה? נפש. נתחיל קודם כל בשנה, בסדר? קדימה, יש לי להתבונן, תקרא יעקב. לא, תעזמור את הדף, תקרא. יש לי להתבונן. כן? ט"ו בשבט. יום ט"ו בשבט, שאין המונים עוד לחנות. הלא, משהו ראש השנה אילנו, דבר טבעי שיצאו רוב גשמי השנה ויעלה עשרת באילנות ונמצאו הפירות חונטים מעלה. ומה העניין שלא יעלה בו תחנות? אחר שאין בו קדושה ולא מצווה ולא נעשה בו נס והוא לא עניין מענייני ישראל. הרי 15 דאב אמרו זל בש"ס, וזה טעמים שהיו בו עניינים נוגעים לישראל. כן, מה הכוונה? זאת אומרת, מט"ו בשבט עד ט"ו באב, כמה זמן יש? בוא נראה, שבט אדר, נכון, איסן, אייר, סיוון, תמוז, אב. ט"ו בשבט וט"ו באב זה חצי שנה. בסדר? זאת אומרת, זה מעגל, ט"ו בשבט, חצי שנה, ט"ו באב. ט"ו באב, חצי שנה, מה? אז אומר, אני מסתכל על המקבילה של ט"ו באב, של ט"ו בשבט, זה ט"ו באב. ט"ו באב, הגמרא נקטה, הסביר לנו למה, כן, כן, למה זה באמת מה שקרה יום, יום גדול. וגם אותו צריך ללמוד מה שקרה לעומק, מה קרה שם. כן, זה לא כמו הפשט שחושבים, כן. שזה היה יום שידוכים, אומרתם, שזה היה פרויקט 252, כן, שהיה בשילו, אומרתם, זה הרבה יותר עמוק, מה? גם זה צריך ללמוד מה שקרה לעומק. בכל מקרה, אבל הגמרא מנסה כן לבאר מה, מה קרה בט"ו באב. מה יש בט"ו בשבט? לכאורה, לכאורה, מה זה קשור? מה הקשר בין מה שקורה לאילן, מה שקשור מה? אליי, מה, מה הקשר? יפה. אבל ט"ו בשבט מה רגות הדידי? ונראה, והנה כתיב, כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים, כי מרווה את הארץ, וולידה וצמיחה, דברי, שימו לב, ישעיה הנביא הרבותיי עושה הקבלה בין עולם הגשם, בין עולם הטבע, לבין עולם הרוח. תראו זה פלא. כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים, כמו שיורד מה? הגשם והשלג, נכון? וירווה את הארץ. מה עשה הגשם? מה? גידל את הארץ וולידה וצמיחה. כמו שהגשם מרווה את הארץ, כן יהיה דברי אשר יצא מפי. כך דבר השם. באמת הרבה שימו לב, שימו לב, באמת בטבע תגלו שרוב החגים הם נמצאים בפריחת הטבע. נכון? זאת אומרת, עולם, שנה, נפש. זאת אומרת, מתי יש חגים? ראינו רבותיי, בשנה שני חגים מרכזיים. תקופת תשרי, נכון? שזה חגים מאלול עד מה עד שמיני עצרת. תקופה בערך של חודשיים. שיסיב חגים, ותקופה ארוכה של חגים, מפורים עד בערך שבועות, שזה גם חודשיים של חגים, שזה, שימו לב, שתי תקופות בשנה, שהן הכי פורחות מבחינת החגים, נכון? וגם הכי פורחות מאיזה בחינת? כן? טבע. אז הטבע בזמן הזה מה הוא? הוא פורח. שימו לב, דוגמה, מה מזג אוויר שיש בניסן ותשרי? כן. אז אתם, אז בניסן ותשרי לא מדליקים מזגן, דוגמה, למה? כי מה מזג אוויר? מה? הוא באמצע. היום כמו הלילה. עכשיו, דוגמה, מה הלילה? ארוך, מה היום? קצר, קר, נכון? בקיץ מה? היום ארוך, הלילה מה? קצר, חם. מה קורה בתשרי ובניסן? פריחה. מה? אין. כן?
זאת אומרת, יש קשר, אומר הישעיה, בין עולם הטבע לבין דבר השם. כן? כשאתה רואה שיש פריחה בטבע, אתה גם יודע שיש גם פריחה באיזה עולם? הרוח. עולם, שנה, נפש. ואז אם יש קשר. בסדר? כך אומר את הישעיה הנביא, כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים, ושם לא ישוב, כי מרווה את הארץ בולידה וצמחה, כן יהיה דבר. עכשיו תראו, זה פלא. מה קורה רבותיי בט"ו בשבט? בט"ו בשבט מתחיל לנבוט עולם הטבע, נכון? הרי עד עכשיו היה חורף, נכון? עד עכשיו מה קרה לעצים? מה הם היו? הם היו בשלכת, היה קר, נכון? מט"ו בשבט מתחילה פריחה, נכון? מחר מחרותיים כבר מה נראה רבותיי? את השקדיה? פורח, אתה שקד מה? ממהר לפרוח. בתוך חודש, אבל מה נראה את הטבע? מה? פורץ, נכון? מה שנקרא במילואו. כל החורף. הטבע אוסף, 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 אוסף מים, אוסף מים, אוסף מים, אוסף מים. שותה, כביכול נמצא במוות. זה לא מוות, מה זה? מה זה? זה הכנה, נכון? ואז מה קורה מט"ו בשבט? כן? ט"ו בשבט זה חנתה, נכון? מתחילה חנתה. מה קורה רבותיי? מיד, כן? שימו לב, גם בחגים. ט"ו בשבט, אנחנו כבר מתחילים להריח איזה חג? פורים. נכון? 30 לפני החג דורשים בלכות חג. אומר הרבי מסוכות, שוב, יש קשר בין עולם הגשם, בין עולם הטבע לבין עולם הרוח. כן? יש פריחה עכשיו, מט"ו בשבט, מתחילה פריחה בטבע, כן? באופן פיזי, נכון? שתיים, מתחילה גם איזה פריחה באיזה עולם? הרוח. בואו נראה את זה לפנים, שימו לב, כן? בואו נראה רבותיי, בצד, בטור האמצעי, אך כאשר עבר שליש השנה, כן? אתה רואה, בטור האמצעי, בשליש התחתון, איפה שמודגש, תקרא יעקב, קצת מעל החץ, אך? אך כאשר עבר שליש השנה, ונשלמה בו בחינת הלב, מתחיל דבר יותר בעיר לתורה והעבודה, אחר שעברו ירחים דעשיו, כן? ומכינים עצמם לארבע פרשיות שבאדר, ופורים וניסן ופסח וספירה ושבועות, שהימים מתעלים והולכים יום אחר יום, ובמנה עבודה בצורה. שימו לב, כמו שמעכשיו הלך, מה יקרה לימים, מה הם ילכו ויתארכו, מה יקרה לקור? ירד. מה יקרה לטבע? יפרח. אז אמר ישעיה הנביא, כי כאשר ירד השלג מן השמיים, וירווה את הארץ ולידה וצמחה, כן יהיה מה? דברי. אז מה שיש עולם, מה שיש בעולם, מה שיש בטבע, יש גם בשנה. מה קורה השנה? יש גם בזמן. יש מעכשיו פריחה של ט"ו בשבט, גם בעולם, גם בטבע, פריחת האילנות, וגם מתחילה פריחה של איזה עולם? רוחני. אנחנו עכשיו מתחילים להיכנס, שימו לב, לתקופה חדשה של חגים. הבנתם? בסדר? ט"ו באב הוא התחלה של חגי תשרי. בסדר? ט"ו באב הוא יהיה 40 יום לפני בריאת העולם. ט"ו באב הוא 40 יום לפני חפי אלול שהוא בריאת העולם. וזה בעצם תחילת חגי תשרי. ט"ו בשבט זה תחילת חגי מה? חגי ניסן. מה? עוד חודש. פורים עוד חודש מהיום. כבר מעכשיו אנחנו מרחים את פורים, כן? ט"ו בשבט, ט"ו באב, ט"ו באדר, ט"ו באדר. נכון? אז מה שיש בעולם, יש גם בזמן, בשנה. ברור? מה? ולכן, אומר הרב, תבין, ט"ו בשבט, זה לא רק מה שנקרא מציאות, מה שנקרא פיזית באילן. נכון שזה באילן? אבל אמרנו שכל דבר הוא עולם שנה, נפש. כל דבר בעולמות, הוא גם סוד נשמות, הוא גם סוד אלוקות. זאת אומרת, מה זה בעצם? זה דבר מה? רחב יותר, דבר מה? גדול יותר. הוא מתבצע באילן, אבל מה הוא בא, מאיפה מה? מאיזה עולם? יותר עליון. כמו שאתה עכשיו נגיד, הוא רואה את הפלורוסים שלך יותר מהיר, נכון? אז מה אתה מבין? שפה יש יותר אור, ומה זה אומר? שגם יש יותר חשמל עכשיו, מה? של זרימה, נכון? לפעמים אתם מכירים שיש נגיד הפסקת ככה חשמל, ככה מנורה ככה היא קצת נוגט כזאת, נכון? כאילו מהירה לא מהירה, מהירה לא מהירה, מהירה ככה מה שנקרא, וכאילו ב-100 וט ו-25 וט, נכון? מכירים את זה? אז עכשיו יש פתאום כמו פול של אור. פול של אור בטבע, וגם אם היה פול של איזה אור באיזה עולם, רוחני. שימו, תמשיך הלאה, והם ימי עבודה בתורה, כן? ימי עבודה בתורה,
נעילה מכל השנה. בחיות, לא רגע שהתעוררות על זה. ובכן? ובכן, כמו שראש השנה לאילן המחבר. מה הכוונה? עכשיו שימו לב, למה זה קשור אלינו? למה דווקא למדו את זה באילן? כי גם האילן הוא מחבר בין עולמות, נכון? גם האילן, מה יש לו? נכון? יש לו שורש וגזע ופרי. ככה אנחנו, שורשנו בעילונים, נכון? נמשכנו עולם תחתון, ואנחנו חיים באיזה עולם? ארצי. אנחנו אילן הפוך, נכון? האדם דומה לאילן. האילן שורשו באדמה, נכון? מוציא גזע, וגזע מה יוצא? פירות. אנחנו הפוך. שורשנו איפה? בעילונים. גזענו יורד העולם הזה, נכון? אנחנו עושים תורה ומצוות שזה פירות, מה? בעולם הזה. אז כל דבר, מה שקרה, הוא דומה לחברו. אז זה, רבותן, שימו לב, ככה ענינו שאלה אחת, מה הקשר בין עולם, מה לבין שנה? ברור? נחזור. מה שיש בעולם, באילן, שבטו בשבט עולה שרב באילנות, כן? ושימו לב, מי כאן הבאלך פירות, האילנות התחילו לחנות ולעשות פרחים, ואז, כן, ואז פירות, ואז תתחיל פריחת הטבע, ככה גם בזמן, מי טו בשבט מתחילה פריחת מה? פריחת עולם הרוחני. זה בסדר? שימו לב. עכשיו, עוד פעם. אמרנו מה הקשר בין עולם לבין שנה, נכון? אמרנו כל דבר נדרש בסדר עולם, שנה ונפש, עונה הרי במסוכת שוב, נכון? בספר השם בשמואל, חתן של הרבה מקוץ, כמו שבעולם, בטבע, מיטו בשבט עולה שרב באילנות, ולכן מה האילנות? חונדים והתחילו לפרוח וללבלב, ולכן אתה תראה מאוד מהר, שמי כאן ולך מה הטבע, תחיל מה שנקרא, לצאת מהשלכת ומהכיפון שלו, לאיזה כיוון של פריחה ולבלום, גם בעולם הרוח. מיטו בשבט מתחילה פריחה של חגים, נכון? 30 יום, שימו לב, עוד מעט יהיה מה? כן? יש שבת שקלים, נכון? שבת הבא שבת שקלים כבר יהיה, נכון? ואחר כך מה? שבת, נכון? זכור, אחר כך יהיה פורים, אחר כך יהיה שבת החודש, אחר כך יהיה שבת פרה, נכון? אחר כך יהיה פסח, הבנתם? זאת אומרת, כבר המחשבה מתחילה, כן? מתחיל לבלוב של איזה עולם? עולם רוחני. אז כי האדם עץ השדה. מה שאתה רואה בעץ, איפה אתה רואה אותו גם? באדם, יש הקבלה בין עולם הטבע לבין עולם הרוח. בין עולם לבין מה? לבין שנה. זה ברור? אז זה, מה? יפה. שימו לב. עכשיו, אבל האמת שיש כאן משהו הרבה יותר עמוק. הרבה יותר עמוק. כי לכאורה, אמרת רק קשר שלא כל כך מה שקרה מהותי. ויש כאן משהו הרבה יותר עמוק. שימו לב. שאנחנו מחוגגים בט"ו בשבט, מה נעשה בלילה? מה נעשה? מה נאכל? מה זה קשור? לכאורה, אם אתה חוגג את ט"ו בשבט, אתה חוגג חנתה, אתה חוגג מה שעלה שרף באילנות. אין עדיין פירות. אם עכשיו אני אלך, נגיד עכשיו ליער, ואני אבדוק באילנות, מה נמצא? כלום. מה נמצא? עץ, ערום, בלי עלים, נכון? בקור, מלא מים, מלא שרף. ולמה הוא? הוא בלי פרי. אז מה אני אוכל פירות? מה אני אוכל פירות? לכאורה, זה לא מדהים, לא? הרי אם אני עכשיו אוכל פירות, הם לא קשורים לעכשיו. מתי הם קשורים? מתי? לט"ו בשבט שנה שעברה, נכון? הבנתם את השאלה? הבנת ליאל? מה? אנחנו עכשיו אוכלים פירות, נכון? אבל מתי חנתו הפירות הללו? שנה מה? לא שימו לב. איזה פרשיות אנחנו עכשיו קוראים בתורה? מה? איזה פרשה קראנו אתמול? יציאת מצרים. מה הקשר? הרי אמרנו, כל דבר שנמצא בעולם, שנה, נפש, תמיד מה יש כאן, אומר הרב קוק, תקשיבו דבר מדהים. אומר הרב קוק, לא הבנת. אומר הרב קוק, בספרו מגד ירחים, יציאת ישראל ממצרים, יש לכם את זה, כתב את זה למטה, יציאת ישראל ממצרים, היא תישאר לעד האביב של כל העולם כולו. אתה חוגג את הפירות, לא שאתה מקבל את הפירות. כשאתה מקבל את הפירות, זה לא חוכמה לחגוג את הפירות. מתי אתה חוגג את הפירות? היום. שמה קורה באילנות? מה מתחילה? עולה שרף. זאת אומרת, כבר ב... מה? כבר, עוד לפני הגרעין של הפרי, עוד מה, כן? כבר בתהליך הכי ראשוני באילן, כבר מה אתה רואה?
את התוצאה. עם ישראל, שימו לב, שנעבור לנפש. כן? דיברנו על העולם בשנה, שנדבר גם על נפש. אדם דומה לאילן. למה אדם דומה לאילן? אז דיברנו עד עכשיו, למה הזמן יש בו גם סוג של אילן, נכון? הקשר בין הזמן לבין אילן, נכון? עכשיו נדבר על נפש. דיברנו על עולם ושנה, עכשיו נקשר בין עולם לנפש, שימו לב. גם האדם דומה לאילן. גם אדם בחייו עובר עליות וירידות, כמו אילן. אילן עבר חורף, עבר ירידה, עבר משבר. גם בבני אדם מה עוברים בחיים שלהם? משברים. אבל מה מגלה לנו מציאת מצרים, אומר הרב קוק? יציאת ישראל ממצרים תישאר לעד האביב של כל העולם כולו. כי גם עם ישראל, כן, בתוך מה שנקרא נפש כללית, מעבר ירידה ועלייה. אנחנו, מתי אתה חוגג כתו בשבט? אתה חוגג כשיש פרי? מה אתה חוגג? מה הכוונה? אתה כבר מבין שמה יש כאן? תהליך. אתה חוגג את סוף התהליך מתי? בתחילת התהליך. לכן הפרשות הללו פרשות של יציאת מצרים. נכון? האילן חורף שלם היה בשלכת. חורמית. חורם, מה יש לו? קריסה, דלדול, התפוררות. אתה אומר לו? מה יש לו? עלה שרב באילנות. נו, אז מה? אבל אם אתה אדם עמוק, אתה מבין שהבורא מקדם את העולם. האדם הוא כמו אילן, האדם עץ השדה. גם עם ישראל הוא כמו עץ השדה. אז כבר שאתה רואה תחילת תהליך, ואתה רואה, נקרא לזה דלדול, ואתה רואה חורף, ואתה רואה משבר, ואתה רואה קריסה, נכון? ולאדם החכם מה מבין? האילן לא מת. מה האילן? הוא עומד לחיות. הוא עומד לחיות, באמת. אתה חוגג היום בט"ו בשבט את המהפך בין הירידה, מה לבין? העלייה. אני עכשיו כבר רואה שכל מה שקרה כל החורף, הוא עכשיו יתחיל להיות מה להיות? בעתיד פרי גדול. לכן גם יציאת ישראל, כן, גם יציאת ישראל ממצרים, אותו תהליך כמו אילן. כי אדם את השדה. גם האדם וגם האומה עוברים תהליכים של ירידה, אבל מה אתה מבין שמהם מה קורה? מה יצא מהם? עלייה. אבל לא מחכים לחגוג את העלייה בסוף. ואתם, את החגיגה לא עושים מה שקרה בגאולה. מתי צריך לעשות חגיגה? בהתחלה, שאתה כבר מבין שמה יש פה? שיש כאן תהליך. אז אתה מבין שהשמחה לא צריך להגיע רק בתוצר, בפרויקט, כן, הגמור. אלא מתי? אדם חכם, מה מבין? חכם? מה הוא רואה? כן, חכם עיניו בראשו, מה הוא רואה? את כל התהליך. אז כמו שאני רואה בעולם, כוונה בטבע, בחומר, באילן, תהליכים, ומתי אני חוגג את הפרי? מתי? לא שאני אוכל אותו, אלא מתי אני חוגג אותו? בחנתה. היום, שאני חונת, כן, שעולה שרה באילנות, אני מבין, כן, מה קרה שנה שעברה בט"ו בשבט. לכם אני עושה הערב, אני אוכל פירות של שנה מה? שעברה. וכבר הערב אני חוגג את הפירות של שנה הבא, למרות שמה? שאין לי פירות, נכון? אז כמו שבעולם ככה גם בזמן, גם הזמן מתחיל עכשיו מה שקרה, הבנתם? לעלות לקראת עלייה וחגים, נכון? וגם בנפש, גם הנפשות ככה, בפרט ובכלל, כאדם וכאומה, מה עוברים בחיים? יציאות מצרים. אנוכי השם אלוקיך אשר, מה המשך? רגע, אז הוא רק הוציא אותנו, גם מה עשה לנו? הוא הכניס אותנו למצרים, ומה עשה לנו? והוציא אותנו. מה עשה לנו? חורף ואביב. הוא הכניס אותנו למצרים, נכון? ומוציא אותנו למצרים. כמו אילן שעובר חורף, ובזכות זה מה יבוא לו? אביב. ככה עם ישראל, בזכות הגלות, מה תבוא לו? גאולה. ואדם לומד מהאילן, ואתם, גם על הזמן וגם על עצמו. לכן הרבה ט"ו בשבט, זה חג שיש בו המון המון, נקרא לזה, כן, אמונה. אמונה בתהליכים. כן, תפחו את הדף, תראו את זה בצורה כתובה. כן, תפחו את הדף, תראה. אתם רואים? אתם רואים? בואו נקרא את זה. בפסקה, כן, בפסקה שימו לב, 1, 2, 3, 4. וכך,
כן, נחקוק, תקרא יעקב. בשורה, בפסקה הרביעית, או השלישית, וכך נחקוק בתוכנו. כך נחקוק בתוכנו דרך נפלאה ביותר. שאף על פי. שעכשיו הם רואים רק התחלה של חניתה, ונולדים עוד בשלב של התחלה ממש, להתייגע, להצמיח פירות מתוקים, וכל זאת, אנו כבר בטוחים כל כך בישועה, עד שיש בכוחנו לקחת עכשיו את המתיקות שעתידה לצמוח. זאת אומרת, עכשיו בלילה הזה, כבר עכשיו בלילה הזה, שחור רמה הכל, כלום, כלום, מה הטבע? מה? עדיין מת, עדיין מה? קודר, עדיין קר, עדיין אילון בשלכת, לא הבנת. כמו שהאילן, כן, עכשיו, מה שקרה, מעל שרף, וכבר מה אני טועם? אני יכול לטעום כבר הלילה את מה? הבנתם? חכם עיניו בראשו, הוא רואה כבר מה שקרה את הפרי המוכן. מתי הוא רואה אותו? הערב, נכון? זאת אומרת, זה ראש שנה לאילנות, אנחנו כבר רואים את מה? את הילד כאילו מה הוא? מלא בגדוש פירות. אז אתה לומד מהאילן, גם על הזמן, גם על השנה, כמו שהסברנו קודם, בשם הרבה מסוך עכשיו, וגם על הנפש, גם האדם כפרט, או האדם ככלל, כאומה, עוברים בחיים ירידות, מה ו? ועליות. לכן אמר הרב קוק, יציאת ישראל למצרים, מה היא לימדה את העולם? היא לימדה את העולם, את התהליך הזה. היא תישאר לעד האביב של כל העולם כולו, כמו שהאביב הראה לעולם, שהרע מה הוא הכנה לטוב, שהחורף הוא הכנה לאביב, שהכמילה היא הכנה לפריחה, ככה גם האדם בחייו עובר תהליכים, ככה עם ישראל עבר ביציאת מצרים, הבורא הכניס אותנו למצרים, וכדי להוציא אותנו, נתנו את התורה. אבל אם לא הייתה הכנסה, גם לא הייתה מה? יציאה, הבנתם? ככה החורף הוא הכנה מה שקרה לפריחה ולפירות. אז הערב, כשאתה אוכל פירות, אתה כבר אמור לטעום את מה? את שנה הבאה כביכול. וזה מאוד מאוד חשוב לנו כבני אדם, לחיות את התהליכים האלה בנפשנו, ללמוד מהעולם לשנה ולנפש. כי זה תהליך שאתה לומד, ואתם, בסוד אמרנו עולמות, אלוקות, עולמות נשמות אלוקות. כי כל מה שקורה בעולמות, זה תהליך על הנשמות, הוא בא מהאלוקות. הבנתם? אז עכשיו הסברנו מה הקשר בין עולם, שנה, נפש. זה ברור שחזור על זה. מה? יאיר, זה ברור? הבנתם מה הקשר בין עולם? הרבה בסוחו שוב הזיר מה הקשר בין עולם ושנה, נכון? בזמן. ועכשיו הסברנו, על פי הרב קוק, כן, מה הקשר בין, כן, בין עולם למה לבין מה לבין, לבין נפש. בסדר? עולם, עולם, עולם זה מקום, נכון? זה קשור לטבע, לאילן, שהוא נמצא באיזה עולם, כן, גשמי. שנה זה קשור לזמן, נכון? ונפש קשור לאדם, או לעם, נכון? אז כמו שהאילן יש בו תהליך, שזה העולם, ככה זה גם בזמן, נקראת פריחה, נכון? פריחה של חגים, ככה הסבר לכם מסוך חשוב, וגם הנפש, כל אדם הוא דומה לאילן, שעובר חורף, שמה? שאחר כך הביא לו פריחה ולבלוב, ואתה חוגג את הפרי, כבר מתי מה? כבר מתי? כבר? כבר אין. אז עכשיו הסברנו רבותי חובד אחד, מה הקשר בין ט"ו בשבט לבין הזמן, מה הקשר בין האילן לזמן, וגם מה הקשר בין האילן לבין מה לבין, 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 לבין האדם. עד כזה ברור? כן. הרע הוא כאילו הכרח? או, אז באמת, באמת, פה אתה שפותה פה, נקרא לזה מוצא עמוק, שצריך המון המון ללמוד אותו, למה באמת חובה, שהאילן יעבור מה? יעבור כבכל מה? יעבור את החורף, מה לקראת? לקראת האביב, כן. ולמה עם ישראל צריך לעבור בפרשות הללו, ממש התהליך הזה של שעבוד, מה לקראת? מה לקראת? לקראת גאולה, כן. אז בגדול נאמר, בגדול נאמר, שהסיבה הכי עמוקה, שאפשר לא, כן, לא הכי עמוקה, אבל אולי אחת הסיבות העמוקות, זה שהחיסרון, כן, הוא יוצר כמיהה ליתרון. זאת אומרת, האדם, כדי להגיע לגובה, הוא צריך מה שנקרא לשאוף, כן? הוא צריך מה שנקרא לחשוף, הוא צריך מה שנקרא לייחל, בסדר? והרבה פעמים, רק דרך הקושי, באים לאדם רצונות פנימיים עמוקים. באים לאדם כיסופים, כן? ובאות לאדם כל מיני, נקרא לזה, כן? כל מיני, נקרא לזה, תשוקות רוחניות גדולות. כי רוב האדם, רוב העולם, גם רוב בני האדם בעולם, שבמצב סטטי, אז מה טוב להם?
טוב להם אחן שהם. הרבה פעמים, דווקא בזכות וערב, כן, אז בזכות אחר כך גם יבוא בוקר. שעם ישראל הוא בגלות, אז הוא משתוקק למשהו עליון, משהו חדש. ואז אחר כך מה יכול לזכות? כן? כאילו, זה שהאילן עכשיו בשלכת, אז הוא שואב את כל האנרגיה שלו, בטבע, זה נכון ככה. בגלל שהאילן עכשיו בשלכת, אז הוא מרכז את כל האנרגיה פנימה. ואז אחר כך מה זה יצא? מה? בצורה פורצת, מה? חוצה. אז ככה זה נכון בעולם, ככה זה נכון גם בשנה, וככה זה נכון גם, איפה? בנפש. אז עכשיו כאן הסברנו רבותיי, מה זה ט"ו בשבט בעולם, באילן, מה זה ט"ו בשבט בשנה, בזמן, כמו הרבה מסכות שוב, ומה זה ט"ו בשבט איפה? בנפש. עד כאן זה ברור? יפה, שימו לב. עכשיו, נעבור למשהו יותר עמוק. זה נקרא את רבי נתן מברסלב בהלכות עורלה ג' תקרא בבקשה יעקב. יש לכם? הילד עד כאן זה ברור? כן. ברור? מה? כן, עכשיו אתם מבינים טוב? מה הכל? כי האדם מה עץ השדה. אפשר ללמוד הרבה מהאילן, שזה עולם, לשנה, מה ואיפה? גם לנפש. זה ברור? יפה. עכשיו רוצה לעבור למשהו, כן, שנקרא העלאת ניצוצות, שאפשר ללמוד מה מהפירות. למה? כי לכאורה, עד עכשיו הסברנו למה צריך לאכול לכאורה מהפירות בערב. נכון? אבל יש עוד רובד מסוים באכילת, מה? באכילת פירות. ואתם, כי לכאורה, כל מה שבאנו כעת, לכאורה, זה נכון, כן, אבל לא שונה. אמרתי, תראה, למה זה לא שונה? בוא נראה, שנראה עוד רובד, תקרא. וזה מבחינת נטע הרביעית. כמו שכתוב בשנה הרביעית, יש כל פריריות קודש ילולים להשם, כי אתה שלוש שני עורמה, שאז שולטת הסיטרה אחלה, עכשיו שימו לב, הרבה, אחד מהנפקמינות, כן, בטוב שלה זה גם לגבי דיני, כן, גם לגבי דיני העולה. איך זה קשור לדיני העולה? אני זוכר, אבל בטוב שבט עצמו... נגמרת שנה? נגמרת השנה, כן. כן, ואז מה, ואז כאילו מה שקרה? לפחות קילומטר רבעי, אז השנה הבאה בטוב שבט זה כבר מותר. זה מותר. עכשיו, למה דווקא בעניין הרבותיי יש את המושג של מה? של, הבנתם, נטע רבעי ועורלה. מה, כאילו, למה זה לא נאמר, נגיד, על ירק? למה דווקא באילן, מה יש? עורלה. יש כאלה גם שנוהגים של קטן, גם לא מגלחים אותו, כן? לא מספרים אותו עד גיל שלוש, כלומר, כמו אילן, נכון? מה הקשר? מה העניין? בוא נקרא, דקרא. כן? הלאה. ואחר כך, שלוש שנים אי אפשר לאכול הפירות, כי אם כשמקטנים אותו, גם אחיזת עץ הדעת, מה הכוונה? עכשיו אתה עובר שלבים. שלוש שנים ראשונות, לא אוכלים מה? מהאילן. שנה רביעית, אוכלים, אבל איפה אוכלים? בירושלים. שנה חמישית, מה? אפשר. זאת אומרת, יש כאן מצב של, שימו לב, של רע, נכון? אחר כך מה נהיה? תיקון לרע? ואז מה? אפשר לאכול את זה בצורה? הוא קרא לזה, שימו לב, הוא קרא לזה מזונה דה גופה לבין מזונה דה נשמתה. כך הוא קרא לזה. צריך להבין מה הכוונה. כן, עוד רובד באילן. כאילו, שלוש שנים ראשונות, האילן, הפרי נקרא מזונה דה גופה. שנה רביעית, שאוכלים את זה בירושלים, זה נקרא מזונה דה נשמתה. צריך להבין מה הכוונה. שהוא בחינת? ריח. עכשיו זה לא מובן, מה הקשר? מה הקשר לריח? מה הקשר לניגון? עכשיו תראו איזה פלא. אתה אוכל פרי, מה אתה טועם? טעם, נכון? המילה טעם, נכון? המילה טעם. מה היא מזכירה לכם? טעים. מה? המילה טעם, טעים. תנו לי עוד במקומה שאתם שווים במילה טעם. מה? טעם סיבה, נכון? הלאה, עוד מקומה שאתם שווים במילה טעם. מה? נו, קריאת התורה, מה אנחנו משלמים באיזה מילה, מה? טעמים. מה הקשר בין טעמים לטעם? אתה ערב הולך לטעום פירות. למה אומרים לזה לטעום פירות? למה לא לאכול פירות? נכון? יש להם טעם, גן עדן. למה זה תקרא טעם? נכון? אתה קורא בתורה בטעמים, נכון? הבעל קורא, מה הוא קורא? בטעמים. ירושלמי, אשכנזי, מה? טוניזאי, מה? אבל איך קוראים לזה? טעמים. אומר רבנו הרי כל דבר ביהדות הוא נקרא בסוד טעמים, נקודות, תגים ואותיות. יש כזה שער בעץ חיים, נקרא טנטה. טעמים, נקודות, תגים ואותיות.
מה הכוונה? שימו לב, זה דבר מאוד מאוד יפה. אומר רבותיי, הרבי מחב"ד, האמצעי, אומר, לוי, שהוא היה עושה עבודה בבית המקדש, הוא היה שר שירים, נכון? ואין שיר אלא על, על יין, נכון? למה אין שיר על היין? תשובה, שימו לב, היין, איפה הוא נמצא? בענב, כאילו גנוז בענב, מה אנחנו עושים לו? אנחנו, מה? אנחנו שואבים אותו. כשהלוי היה שר שיר, מה הוא עושה לאדם? כאילו שואב את נשמתו מתוכו, מעלה אותה. יש לאדם לשם, אבל מה היא? כמו היין, מה היא? היא מרוקדת בתוך הענב, היא כמוסה בתוך הענב, בתוך מה? בתוך הענב. הנפש האדם, נשמת האדם, מה היא? כבכל מה? היא עצורה בתוך גופו. ואז שהשיר, שהלוי היה שר שיר, והוא שר אותו על יין, נכון? אז הוא מנסה, כמו משיכת היין מהענב, נכון? שזה עניין של טעם, להתאים לאדם את מה? את נשמתו. כן? אדם היה חוטא, בא לכהן, טוב, חזר בתשובה. מי אמר שמחר הוא לא חזור לחטא שלו? נכון? טוב, חזר בתשובה, תודה רבה. לא מגיע לעונש. נו, מחר אתה, מה יקרה לו? נכון, יחזור לכסלה. מה יעזור שחזר בתשובה? נכון? כמה אנשים בעולם חוטאים? חוזרים בתשובה? מה? ושוב חוטאים? ושוב חוזרים בתשובה? מה? ושוב חוטאים. אז מה חסר פה? משהו יותר עמוק. צריך להוציא מתוכם את נשמתם. כן? להוציא את היין הגנוז איפה? כן? בענב. ואז אור הנשמה, כבר מה יעשה לבן אדם? מה הוא? ירים אותו. לכן שאתה קורא בתורה, זה נקרא טעמים. מה עוד קורא טעמים? כי אות, כביכול, מה אין לה? אין לה חיות. מה אין לה? המילה מה אין לה? אין לה טעם, אין לה עומק. כשאתה קורא בתורה, וואו, הוא קורא בתורה. מה הוא קורא בתורה? נכון? הוא מכניס, הוא מוציא מהמילים איזה רובד. איזה רובד? פנימי, נכון? הוא מחבר את הרובד התחתון, איזה רובד? עליון. נקרא בקבלה, טעמים, נקודות, תגים ואותיות. אתה יכול לקרוא משפט. כן? אתה כותב מכתב לאבא שלך. אבא, אני צריך כסף. מה כתוב כאן? אבא, אני צריך כמה מילים? ארבע. זה אותיות. אבל טנת, טעמים, נקודות, תגים, אבא! אבא! אני צריך כסף! מה עשיתי עכשיו? הוצאתי מהמילים את מה? את הנשמה, את הרובד הבמה, את הרובד הפנימי. זה נקרא טעם, אתה קורא בתורה. התורה היא כביכול מה? אותיות. התורה ניתנה באותיות. ב', ר', א', ש', נ', ת', ב', ר', א', כך אומר הרמב"ן. התורה ניתנה כמו אותיות, טק, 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 טק. הבעל קורא מה עושה? הוא עובד, הוא מוציא מהאותיות את מה? את הטעם הפנימי. הוא מגלה את הטעם הפנימי. כמו הלוי, שמה היה עושה? כן? הלוי שהוא היה שר, נכון? על היין, אז הוא מנסה להוציא מהאדם את סוד נשמתו החוצה. לגלות את מה את? נשמתו. עכשיו שימו לב. עכשיו, אדם אוכל פרי. עכשיו, שימו לב. אתה אוכל פרי. אתה יכול לאכול פרי ויכול בסבוע. אבל מה מיוחד בפירות, רבותיי? שזה אין בירקות. מה יש להם? יש להם טעם. אתה אוכל תמר, הוא מתוק, נכון? זה פלא, נכון? אתה אוכל נגיד חיטה, היא לא מתוקה, היא לא טעימה. אחרי שמעבדים אותה, היא הופכת מה להיות? לחם טעים. וחיטה עצמה, מה היא? אין לה טעם, אתה אוכל מלפפון. אין מה לעשות, זה לא דומה למה? לענב, נכון? אתה אוכל עכשיו נגיד, כן, אתה עכשיו נגיד אוכל חציל, כן? בעיבוד, הוא לא יהיה טעים כמו מה? בוא נגיד עכשיו שאתה אוכל תפוז ככה עסיסי, או אתה אוכל עכשיו נגיד איזה, מה? איזה, כן, קיבי, ככה מה? מה יודעים, הפירות יש להם ריכוזיות של טעם, נכון? הפירות יש בהם משהו מוזר, למה? כי האילן הוא מאוד מאוד מר, נכון? והפרי הוא מאוד מאוד מה? מתוק. נכון? אז כשאתה אוכל פרי, זה מזונה דגופה, מזונה דנשמתה. כשאתה אוכל פרי, מה זה עלת ניצוצות? אומר המגיד מזריטש, אדם אוכל פרי, והוא, כן, הוא טועם את הפרי, מגלגל על הלשון, כן, טועם את ה... אתם, את המתיקות של התמר, את העוצמה, אתם, של מה? של ענב, נכון? את העסיסיות של מה?
של התפוח, והוא מבין שהטעם הוא לא בא מעולם התחתון. טעם קשור לאיזה עולם? פנימי, לאיזה עולם? עליון. כשאתה קורא בתורה, אתה קורא בתורה בטעמים, אתה מתחבר דרך הטעם לזה רובד עליון, שהלוי מנגן את השיר, נכון? וגם השיר, מה שקרה, יש לו טעם מסוים, נכון? לכן טעמים, כן? הטעמים, זה כמו מה, כן, שיש על התורה, טעמים. כשאתה מנגן בטעמים, אתה מתחבר לזה רובד עליון. אדם יכול, אומר, המגיד, המזריד של יכול פירות, שימו לב, ולהתחבר על ידי הטעמים לזה רובד עליון. טעם, טעם. הבנתם? לכן זה טעם העץ, וגם הטעמים שבתורה. וטעם היין, טעם זה חיבור לזה רובד פנימי. אתה אוכל פירות, אומר המגן, אומר זה שאתה יכול להתחבר לאיזה עולם עליון. אדם יכול לאכול אכילה ולהתבהם בה, מזונות דגופה. אדם יכול לאכול פירות, ודרך הטעם שלהם מתחבר למזונות דנשמתה. אדם עליון שאוכל פירות, יכול להתחבר לאיזה רובד פנימי. הרי אתה מבין שהמתיקות של התמר הזה היא לא באה מאיפה? ואתם? מהגזע. הגזע מה הוא? הוא מר, נכון? אדמה היא תפלה. בפירות יש ריכוזיות של טעם. לכן תראו גם הפירות הם יפים, נכון? כן, הערב שתאכלו פירות, זה המסע שצריך לעשות. כשאתה אוכל את הרימון, אתה רואה את הדמימויות שלו, נכון? אתה מבין שזה קשור לאיזה עולם? עליון. טעם הוא לא בא מעולם תחתון. טעם קשור לאיזה עולם? עליון, אין סופי, נכון? כשאתה רואה את ה... כן, את המתיקות, כשאתה טועם את המתיקות של התמר, אתה מבין שהמתיקות הזאת היא באה מאיזה עולם? גבוה. זה נקרא מזונה דנשמתה. לכן, התורה אומרת, שלוש פעמים אל תאכל את הפירות. כי כשאתה אוכל רק את הפירות בהתחלה, כשאתה אוכל, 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 אוכל מהר, אז מה אין לו? אין לו ערך למה? אין לו ערך לטעם. כמו שפעם באתי למסעדה, אז הייתי רעב. כי המסעדה בקין ג'ורג' זה ערב, הוא קרא על איזה עניין. אז אמרתי לו, יש פה לחם? מה? אז הוא אמר לי, הביאו לי בשר ככה, מה שנקרא, כזית בשר, מה? בתוך צלחת כזה יפהפייה. אז הוא אמר לי, אם אתה רעב, תלך, תאכל בחוץ, תחזור ואז תטעם. הוא אמר לי, פה נהני, מה? מהטעם. אני, אם אתה רעב, לך, תאכל בחוץ, פלאפל תחזור. כי אם אתה פה רעב, אז מה? אתה לא תהנה מה? כשאתה אוכל פרי, זה יכול להיות מזון עדי גוף, מה המטרה? לסבוע. אבל אפשר דרך הפרי להגיע למזון עדי נשמתה. יש בפרי, רבותיי, טעם עליון. לכן בשנה הרביעית איפה אוכלים את זה? בירושלים. אז מה שומעים? את שירת הלווים, זה מה שהוא אמר כאן. כשאתה אוכל פירות, נכון? כשאתה אוכל פירות, יש בפירות כי האדם עץ השדה. גם באדם יש טעם. גם באדם יש רובד, לא רובד עליון. אז באכילת הפירות יש עבודה, הוא נקרא העלאת ניצוצות. מה הכוונה? היו כאלה שברחו מהטעם. כן, היו אדמו"רים שופכים מלח כדי לטעום את הטעם. או היו אוכלים בלי לעוס. המגיד, אם איזה אומר, לא, הפוך, מה תעשה? תתענג על הטעם. אדרבה. אבל תזכור, איפה הטעם בא מאיזה עולם? עליון. לכן, אתה לא יכול להסביר למה אתה אוהב טעם מסוים. אחד אוהב נגיד תפוז, אחד אוהב תמר. נכון, שמתי לב? הטעמים, זה קשור לזה עולם? הוא רוחני, נכון? טעם, אתה לא יכול להסביר לזה טעם זה. יכול להסביר לזה טעם זה? מה? איזה עולם זה? נכון? כמו הריח. טעם והריח, איזה עולם מה? עולם? עולם עליון. אתה לא יכול להסביר לי מה הטעם של התמר. אתה אומר לי, זה מתוק, אבל כמה זה מתוק? מה? אתה לא יכול מה לעשות לו? טעם קשור לזה, זה נקרא עלת ניצוצות. שאתה אוכל פרי, ודרכו אתה מתחבר בסוד עולמות, נשמות אלוקות, איזה עולם על עולם? עליון. ולכן יש קשר בין האדם לאילן. כי גם באדם יש טעם, טעם הנשמה. והשיר של הלוי מנסה להוציא מהאדמה את הטעם כלפי מה כלפי חוץ. לרומם לו את הרצון. ולכן שנה רביעית אוכלים את הפירות, איפה? בבית המקדש. כאילו מנסים להגיד לאדם, תאכל את זה באיזה רובד
ברובד עליון. ואז שימו לב, זה נהיה את האכילה של מצווה, נכון? שהוא היה אוכל את הפירות בבית המקדש, נכון? בשנה הרביעית, נטע הרביעי, מה זה? זה מצווה, בוא נקרא את זה בפנים. וזה בכלל נטע הרביעי תקרא, כמו שכתוב, ובשנה הרביעית יהיה כל פירות קודש שאומרים להשם, תקרא. כי ההר... מה זה סיטרה אחרה? שאתה אוכל סתם, כאילו מה זה? מה זה? זה אוכל. אז אתה לא התחברת לזה רובד? פנימי. מה זה? אותיות. אין בהם מה? רובד מה? עליון. מה זה? סתם בן אדם. 70 קילו עם שערות. מה? מה זה? לא, לא הבנת. כל דבר בעולם בסוד עולמות, נשמות, אלוקות. כן, טעמים, נקודות, תגים, אותיות. בתוך האותיות יש טעמים. תנסה להוציא את האלוקות מתוך העולמות. שהיא תבצבץ החוצה. להוציא מהאותיות מה את הטעמים. להוציא מהאדם את האינסוף. אז דרך אכילת הפירות אתה לומד איך להוציא מהמוגבל ולחשוב איזה עולם לא מוגבל. הבנתם? לכן יש מצווה לקרוא בתורה בטעמים. הבנתם? למרות שלא מחזירים על זה, אבל מה? אבל זה המצווה. תקרא הלאה, כן? אז אסור לכל הפירות לגמרי, כדי שלא יתגבר בזון הדיבוף אחת משלום. למה? כי בשלוש שנים הראשונות, מה עדיין מים לפירות? אין להם טעם, מים כפוכל, עדיין מה? כנראה עדיין מה? הם רק חומר גלם, נכון? מה חסר להם איזה רובד? עליון, תמשיך הלאה, נכון? ואחר גימה שנים. אחרו לשלוש שנים, אי אפשר לאכול הפירות, כי אם כשהם מתקנים אותם, מפגם אכילות לצדה, אז יהיה הפירות בכלל מזון הדגיש. מה זה מזון? זה מצב שבחינת טריח, בחינת עירה שמשך על ידי הכל. מה יש בניגון, בקול ובריח, איזה רובד? של טעם עליון. ואתם, זו המטרה, אתם אוכלים פירות, תעשו עלת ניצוצות. הבנתם? אפשר להגיד הרבה דברי תורה על הרימון, אפשר להגיד הרבה דברי תורה על התפוח, אפשר להגיד הרבה דברי תורה על האגוז, נכון. אבל עיקר העבודה לדעתי בט"ו בשבט, יחוץ מה שאמרנו על הלמידה של עולם, שנה ונפש, אנחנו לומדים מהאילן, יש גם עבודה רוחנית. קח את הפרי, ותנסה לטעום אותו. תחבר, מה? לרובד העליון שמה? שבטעם הגנוז בפרי. בדרך הטעם הזה תחבר לבורא. סוד עולמות, נשמות, אלוקות. הרי אתה מבין שכזה טעם מתוק של תמר, או כזה יופי שיש מה? שיש בה רימון, נכון? וכזו אמיצות, כן, טעימה, שיש בה תפוח, זה קשור לאיזה עולם? זה קשור לאיזה עולם? עולם עליון. שמי אוכלים את הנטע הרביעי בירושלים, היו שומעים תוך כדי מה את שירת הלוויים, וזה מחבר אותם לאיזה רובד. עליון. והרי גם הלווים, סך הכל הם אומרים אותיות. ובאותיות מה הם מכניסים? איזה רובד? עליון. ככה זה באותיות, יש בהם רובד עליון של טעמים. ככה גם באכילת הפירות, מה שם איזה רובד? רובד עליון. ואז האדם יכול לאכול רבותיי ולהתקדש. הבנתם? הוא מתקדש. הוא לא מברך כדי לאכול. הבנתם את ההבדל? מה הוא? הוא אוכל כדי לברך. הבנתם למה? כי הוא דרך האכילה מה קורה לו? הוא מתעלה. הוא לא צריך לאכול, אין ברירה, אז מה הוא עושה? הוא מברך, לא! אלא הוא אוכל, מה? ודרך אכילה, מה בא לו עכשיו, מה? הבנתם? ברכת השם. כי הוא כל כך, מה שנקרא, מחבר את הטעם שהוא טועם לאיזה רובד. לרובד, אלון, זה נקרא בחסוד העלאת ניצוצות. אתה מעלה את הניצוץ, כן? אתה אומר, מי נתן בפרי הזה את הטעם הזה? את המתיקות בתמר, כבר את היופי ברימון. הבנתם? את האמיצות, הבנתם? בגויאבה, כן, מה? ודרך זה, מה אתה עולה לזה עולם? עליון. עולמות, בתוכם נשמות, בתוכם מה? אלוקות. אין סוף, מדהים, אה? ודרך זה אתה עולה. וככה תלמד מהפרי לכל דבר בחיים. כי האדם את השדה. וככה תעשה בכל דבר, הבנתם? ובכל דבר תמצא בו עולמות, נשמות, אלוקות. עולמות, נשמות, אלוקות. מוגבל. יותר פנימי, אין סוף. מוגבל, יותר פנימי, אין סוף. הבנתם? וככה אתה עולה. וזה הרבה שיטה. ככה אדם צריך לחיות. לכן הפירות, אצלנו זה לא מה שקרה מזונה דקופה. טוב, זה מה שקרה למלא את הקיבה, מה שנקרא, בשתי ליטר, אז מה? דאב, שתי ליטר, לא. תנסה לטעום את הרובד, וככה אם אדם אוכל, אז הוא מתקדש. הבנתם? מה הוא? הוא מתעלה. אז נסכם מה שלמדנו משהו. למדנו מה זה טוב, בשבת בפשט, עולם. חג הרינו על זה הרי במסוכות שבאיפה זה נמצא איפה בזמן, בשנה. כי מטו בשבט מתחיל מה להריח את פורים ואת חגי מה?
מתחגה, נכון? ומתחגה, ניסן, וראינו שיש קשר בין עולם הטבע, נכון? לבין פריחת החגים, שבתשרי ובניסן יש בהם חגים, וגם הטבע בהם, מה שנקרא, הוא ברמה גבוהה. לכן ט"ו בשבט, הוא פותח את חגי ניסן, פריחה בטבע, פריחה בחגים, וגם ט"ו באב, פותח את חגי, נכון? תשרי, נכון? אחר כך ראינו, רבותיי, מה הקשר בין עולם שנה לנפש, שגם האדם עובר בחייו, גם האדם כפרט, או האדם כאומה, עוברים החיים שלהם חורף, אחר כך, אחר כך לבלוב, וראינו את הרב קוק שאומר שזה בעצם האביב של כל העולם כולו, בסדר? ואז רבותיי גם הסברנו מה עבודה, מה באכילת פירות. איך אדם דרך האותיות צריך להגיע לטעם, דרך המוגבל להגיע מהעולמות לנשמות וללוקות, ועל ידי אכילת פירות הוא עולה למזונה דנישמת, ואז האכילה לא מבהמת אותו. מה האכילה? מה היא? מעלה אותו. זה לדעתי עיקר עבודה בערב. צריך להגיד הרבה דבר תורה, אבל אל תשכחו, מה יש לפניך בסופו של דבר? פרי. מה יש לפרי? טעם. על זה אתה מברך, לא על דברי תורה. דברי תורה זה יפה, אבל מה אתה מברך? על מה? על הטעם. איפה נמצאת האלוקות? מה? פה. הבנתם? זה הטעמים שבפרי, הטעם שבאותיות, הטעם, הבנתם? העליון שמצא בתוך האדם, וזה מה שנקרא, יש עבודה מאוד מאוד עליונה. טוב, אנחנו קצת אולי קצת שם מרוכז, מה? יש לכם שאלות? הבנתם את נסיתי להסביר? מה? אבל מה שאמרתי בסוף זה עבודה, זה ממש עבודה. כאילו להתרגל, שאוכלים פרי, עצור שנייה, לברך, תרום את הטעם, ומה שקרה, להתרגל שכזה טעם זה לא בא מהעולם שלנו. זה טעם מה? זה חיבור לאיזה עולם? לעולם עליון. הבנתם? וזה מה שנקרא שיטה, ככה אדם צריך להיות. כל דבר שעושה בחיים, לתעום את הטעם הפנימי, ודרכו מה שקרה, להתחבר לרובד, לרובד, לרובד עליון. יש לכם שאלות? טוב, ברוך אדם, אמן ואמן.